מזל. אבל לפני זה, קניבל. היה בוחן בכיתה, והמורה לטבע נתנה לי ציון שש, אבל לי הגיעה שבע. חיכיתי לך וזה, חרשתי מזימות, שבועיים אחרי זה מצאו רק עצמות. קניבל, קניבל, מי שאל אתכם בכלל? מי שאל אתכם בכלל? מה אני אוכל? שנים אחרי זה הייתה לי חברה, שיום אחד הגעתי אליה לדירה. אמרה שהיא רוצה שנשאר רק ידידים, אף לערב אף אליקה עבור יום היא הפכה לצועה בשירותים. קניבל, קניבל, מי שאל אתכם בכלל? מי שאל אתכם בכלל? מה אני אוכל? עשיתי מסיבה עם כמה אנשים, שכנה מלמעלה התפרנלה על רעשים. אז באתי, התגנבתי אליה עם מחבת, עשיתי מנת שורמה וגשתי עם סלט. קניבל, קניבל, מי שאל אתכם בכלל? מי שאל אתכם בכלל? מה אני אוכל? לכל בן אדם יש טעם משלו, לכן אל תגידו למה כן, למה לא. מה שלא תגידו לא מזיז לי את התחת, אז תעזבו אותי ואל תיכנסו לי לצלחת. בעצם כן! קניבל, קניבל, מי שאל אתכם בכלל? מי שאל אתכם בכלל? מה אני אוכל?